ערב טוב וברוכים הבאים לגם להם מגיע, אבל לפני שנתחיל, מה יקרה כמובן בפרק הבא של הישרדות? תן לי לרמוז לך. או, יפה. כי צלולו הים והברית לעולם, הטובים יעברו והביתה יחזרו. מה אתה מקשקש לי שפו? הנה מה שצפוי בפרק הבא של הישרדות. מה זה? כתבתי את זה, סתם. בפרק הבא של הישרדות. יואו, אני לא מאמין. לבן יפות. וואו, של כפרה. משה מגיע לאי המתים. מרינה, בואי כפרה, בואי. לא, היא ברדודים. וכולו רצון לנצח את המשחק. מה צריך לעשות, הורדות ידיים כאילו? מה הורדות ידיים? משימה. משימה, אחד מן השני. כן. אז רגע, אני מולך מתחרה? כן. מה, אני צריך לנצח אותך כאילו? כן. איך אני אנצח אותך? וגם... הדו-קרב הלילי האחרון. מי יזכה לחזור למשחק? זו הייתה הצצה קטנה לעתיד. הנושא הראשון שלנו הערב הוא כואב, אבל חשוב. ג'ייסון, אנחנו רוצים להתחיל, לא? ראית, איזה כניסה. ראית כניסה, ג'ייסון, אני פה הייתי... לא, עצור, בסדר? כן, אם כן, מה הוא רוצה? אלוהים יודע, אני לא... אבל את הסוכנת שלו, נו. נכון. נו, ואת לא מבינה אותו? אני מבינה 12% ממה שהוא אומר, וזה מספיק לו. מה הוא רוצה, נריה? ג'ייסון, מאוד מודאג מכך שילדי ישראל הפסיקו לקרוא. אי לכך, ובהתאם לכך, הוא נרתם בשיתוף עם סטמצקי אורנג' סלקום צומת ספרים בסטמצקי, אמרתי? אמרתי, סטמצקי, ברור, סטמצקי. לקידום הקריאה אצל ילדי ישראל, ינעל אושק השערות האלה. זה מפריע לך השערות? זה מפלסטיק וזה הורס אותי. אוקיי, בוא נמשיך. אנחנו עושים סטייה קטנטנה לטובת הקמפיין עידוד הקריאה של ספרי ילדים של ג'ייסון. בבקשה. הבוקר העיר על אגם הוגנווגן, ונילס ולהקת האווזים התכוננו לצאת שוב למסע אל ארצות החום הרחוקות. נילס קם ושפשף את עיניו ויצא למסע הגדול רחוב על האווז שלו. ג'ייסון, מה קרה? צא למסע הגדול עם להקת האווזים. לא, אתה לא יכול לנסוע לבד, ג'ייסון. אתה לא יכול, איפה האווזים? מה פתאום אופנוע, ג'ייסון, איפה האווזים? אבל הם היו פה אתמול בערב. לא, איפה האווזים, ג'ייסון? לאן הם נעלמו? אני לא יכול לעבוד ככה, הוא אכל את האווזים. טוב, אני הולך. למה בעירום, תגידי? למה שוב בעירום? הילדים ביקשו. אוקיי, עכשיו נושא מאוד חשוב, שעד לפני כמה שעות היה עליו איפול של הצנזורה. זה קצת מסובך, זה קצת מדעי, אז מי שרוצה להעביר עכשיו ולראות שידור חוזר של קצרים, זה הזמן. זה ביטחון עצמי, אה? טוב, אז ככה. האיראנים עשו פריצת דרך מדעית, לא בפצצת אטום, לא בטילים, במשהו הרבה הרבה יותר גרוע. ברגעים אלה ממש מנסה צוות של מדענים אמריקאים וישראלים להתמודד עם הבעיה. בואו נראה. תראה, מה שקורה זה, אנחנו צריכים שאתה תעזור לנו. האיראנים, הם המציאו כזה, איך קוראים לזה? Let me. פליז. The Iranians have invented a disruptor that can break the time-space continuum. Bulk, משהו אומר. They can change history.
happen. They can make the whole country of Israel disappear and no one will even remember it ever existed. תראה, מבחינה מדעית... תמשיך. Only you can help because you are the most Israeli of all Israelis. You will travel in time and fix history. Where those evil Iranians have changed it. מה אתה דואג? זה הכל. אז הכל בסדר. יש לי רק שאלה אחת. כן, חבר'ה לך. איפה אורה? Who is Aura? זאת שמשתינה אחורה. באמת, תראה. לא ברצינות, יש לי רק בקשה אחת. אני רוצה שתביאו לי את אריק. איזה אריק? אריק, אריק, החבר שלי, אני מתגעגע אליו. תביא לי את אריק. בסדר, זה שטויות. תיכנס למכונת הזמן, אני אביא לך את אריק. בסדר, רק שאלה אחת. אני יפה. מאוד. אוי, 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 מה זה? איזה אריק אתה? טוב, אנחנו נחזור עוד מעט ונראה מה קורה עם אורי ואריק שנוסעים בזמן ו... לא יודע, נקווה לטוב. ואם פתאום אני אעלם או משהו, תשתדלו לזכור שהייתי פה ישראלי, אדם, שחקן. כפיות אתם יכולים לשכוח. כן, זה לא משהו. ועכשיו, חינוך. תוכנית הטלוויזיה, סופר נני, מצליחה לרגש ולפעמים גם להביא אור לחיי משפחות ומללות. אולם מסתבר שהשפעותיה רחבות יותר ונוגעות לכל אחד ואחד מאיתנו. על הסדרה והשלכותיה, כתב התרבות שלנו, יוסי כהן. סופר נני, סופר נני, סופר נני! כן, כן, אתה... אני מבין שאתה מאוד אוהב את האישה הזאת, אה? כן, תשמע, בזכות סופר נני יש לי מקצוע. איזה מקצוע? סופר יוסי. ייעוץ וטיפול. מה אתה נותן ייעוץ וטיפול? כן, חשבת שאני אתן ייעוץ והכוונה, נכון? אבל אני יותר, אני לא רואה את עצמי בתחום ההכוונה, יותר בקטע של לטפל. כן, כן, אני מבין. ולמי אתה נותן את הייעוץ הזה? למשפחות. משפחות במצוקה? מצוקה גדולה מאוד, הם באים אליי. בקיצור, אתה עושה בדיוק מה שקשת עושים, לוקח משפחות, מכניס אותן למכונת ההפקה המשומנת שלך, והכל כדי להשיג כמה שיותר רייטינג. לא ממש. למה? מה ההבדל? קודם כל, אין לי רייטינג. וגם מכונת ההפקה שלי היא לא כל כך משומנת, היא יותר יבשה. מכונת הפקה יבשה כזאת. בוא, ספר לי על הטיפול. איזה טיפול אתה נותן למשפחות האלה? בעיקר טיפול בטלוויזיה. איך זה עובד? רואים טלוויזיה. כן, ו? וזהו. זה בדרך כלל לא צריך הרבה יותר מזה. הבנתי. וזה... זה סוג מוכר של טיפול? איפה למדת את הטיפול הזה, אם מותר לי לשאול? אני אוטודידק, אבל אני גם נעזר הרבה בחוברות. איזה חוברות? חוברות, מוטי, חבר שלי מהמעון, מבינה. חוברות. איזה חוברות? חוברות שקשורות בחינוך? לא. בוא, אני מציע שנעבור לקטע שהבאת, שבו אתה מטפל במשפחה. בסדר? בוא נראה. בוא נראה. בוא נראה. מה שמדהים, מה שמדהים זה שהוא באמת יכול לראות משם. רואה? תסתכל. יאר, אתה מסתיר. בואו נראה. די, סתם, תיכנס להתקלח, בואו, די, עכשיו, תיכנס להתקלח. עכשיו תתני לי. תתני לי! תגידי, כמה פעמים אפשר להגיד לך? את מפריעה! את מפריעה! לא רע! לא רע בכלל! אפשר לראות עוד פעם? לא. יוסי,
אתה לא יכול להיכנס לבתים של אנשים ולטפל בהם בשיטה שאתה המצאת, זה הרסני, זה חסר אחריות. אני לא מבין, אתה יודע מה? אני לא מבין איך אנשים בכלל נותנים לך להיכנס לבית שלהם, בסדר? אני אומר להם שאני מהטלוויזיה. וזהו? אני לא מראה את החוברות. איזה חוברות? החוברות שמוטי הביא לך? כן. טוב, טוב, זה ברור, נו, לא מראה לך. לא, כי יש אנשים שמסתייגים מכאלה חוברות. יוסי, בבקשה, בוא נעזוב את החוברות, בסדר? לא רוצה, למה? קל לך להגיד, אתה ליאור אשכנזי, אתה מכיר בחורות, יש לך חיי חברה. מה זה קשור? תתפלא, גם אני לפעמים... אתה מה? עזוב, בוא, עזוב. מסתכל בחוברות של חלקי חילוף לטיסנים? לא, מה, זה... זה כאלה חוברות? כן. איזה עוד חוברות יש? עזוב, עזוב. זה מה שאתה עושה? אתה מסתכל על חוברות לטיסנים? כן, ומעונן. אוקיי, טוב. באמת. תודה רבה ליוסי כהן, כתבנו לענייני תרבות. תודה רבה. ועכשיו, בנושא שהבטחתי לכם שאדבר עליו, פליטי דארפור. אוקיי, ספרי ילדים. די, נו, לא עוד פעם, מספיק עם זה. מדוע לא? פעם קודמת זה עבד מצוין. יש סדר עדיפויות. אלו נשים וילדים שחיים בתנאי עזובה נוראים, בלי שום סיוע ממדינה כלום. כלום! ג'ייסון. ג'ייסון? תרגיע, תסמוך עליי, אתה עדיין לא בשן, בשל, סליחה, לקמפיין הומניטרי. לא. תודה רבה. מתחת לזה מאוד מהר, ג'ייסון, מה קורה? הוא לא בשל! מריה, אני מזכיר לך שיש ילדים שמתים מתחת לאף שלנו, פה, בתחנה המרכזית, באמת. ואני מזכירה לך שיש ילדים שצופים עכשיו בקצרים. מזכירה לך את זה רק. אוקיי, אוקיי, קיבלתי. פעם אחרונה, על איזה ספר עכשיו אנחנו מדברים? סדרת הנוער המופלאה. הספורטאים הצעירים. אני קראתי את זה כשהייתי. בדיוק. 11 ילדים כדורגלנים. ילדים קטנים. שמנוהגים על ידי הקפטן האלמותי בעת אלון בעת. הם נוהגים? מונהגים. מונהגים. נוהגים. מונהגים. בואו נראה פשוט. אלון, קפטן נבחרת הספורטאים הצעירים, לא האמין שזה קורה לו. נבחרת ישראל הצליחה להפיל לגמר אליפות העולם מול סוריה. משחק הגמר הסתיים בטקו גם לאחר הערכה, ועכשיו, לאחר 130 דקות של משחק מאומץ, ניצב אלון בפני בעיטת ה-11 שתכריע את המשחק. האם אליפות העולם בכדורגל תלך בפעם הראשונה בהיסטוריה לנבחרת ישראל? הכל תלוי עכשיו באלון. בת אלון, ואל תשכח, מסע הציונות על כתפיך. לא, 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 אלון, זה עכשיו או לעולם לא. בת אלון, בת! בת אלון! בת! בת אלון! בת! לאן? אני מקווה שבאמת יישאר איזה ילד שיקרא ספרים אחרי הקמפיין שלך. כן, כן. רק ספרים! מה זה קשור עכשיו, ג'ייסון? באמת? קשור, קשור. טוב, זה הזמן לצאת להפסקה קצרה. כשנחזור, נראה איך אורי ואריק מצילים את כולנו, ובנוסף, כתבנו יוסי יספר על תופעה תרבותית מרתקת. אני יכול לספר לך עכשיו. אני מנסה לשלוף את החרם, אבל היא תקועה ממש חזק, אז אני אומר, מוטי, שחרר, בן אדם! אוקיי, אוקיי, עד כאן, יוסי, תודה רבה. אנחנו נחזור אחרי הפרסומות. גם להם מגיע, הסאטירה הכי פרועה בטלוויזיה, משודרת בחסות. שוויפס מוגז עדין, בטעם ענבי ריזלינג. וואלה, לינק, איך אומרים, אני אוהב אותך בסינית. אם אני אומר לך, מה אתה נותן לי? וואלה, כל דבר כסף אצלכם. לא, לא, לא צריך. בסדר, קח שקל. איך אומרים? אינגלינג, אינגלינג, אינגלינג. לא אבנת, עוד פעם. אינגלינג, אינגלונג, אינגלינג. לא תפסתי, עוד פעם אחת. בסדר. אינגלונג, אינגלינג, אינגלינג.